שלום לפרשננו לענייני ביטחון, רון בן ישי. שלום לך, שרון. מה ניסו האיראנים לעשות אסטרטגית וטקטית במתקפה שבין שבת לראשון? אסטרטגית, האיראנים ניסו אה, להשיג אה, כמה מטרות. המטרה הראשונה היא ליצור הרתעה מול אה, ישראל. אה, אחרי שישראל, לפחות אה, לפי פרסומים זרים, חיסלה להם לא מעט מפקדים במשמרות המהפכה ומדענים, ו... וצריך לזכור שהם עוד לא הצליחו לנקום על חיסולו, לפי, כמו, שנ... כמו שהם טוענים בידי המוסד של מדען הגרעין, זה שהיה אחראי על ייצור הפצצה הגרעינית, פחריזאדה. ו... דבר שני זה לשקם את התדמית של המשטר בעיני הפלג השמרני הרדיקלי במשטר, בממסד ה... אייתולו, שביקר מאוד חריף את המשטר על זה שהוא סופג וסופג וסופג פיגועים, ולא רק באנשים בכירים, אלא גם למשל בתעשיית הכטב"מים האיראנים, שמיוחסת למוסד פגיעה במתקן הייצור שלהם באיראן, בקרמנשה, לפני כמה שנים. וגם הפגיעות של דאעש בהם, ב למשל השנה, ביום השנה לחיסול סולימני, דאעש ביצע פיגוע נוראי בקברו של סולימני והרג 200 ומשהו איראנים, אזרחים איראנים. והמשטר נוצרה לו תדמית חולשה בעיני עצמו. בעיני הפלג השמרני, הרדיקלי, הבן גבירים של של טהרן. ואין... הבייס האיראני נקרא לזה. מה? <laughs> הבייס הפונדומנטליסטי. הבייס... הם כולם פונדמנטליסטים, <laughs> זוהי האמת. <laughs> השאלה שלהם, ההבדל הוא בין מה שמכונה הרפורמיסטים, שהם יותר מתונים בגישה שלהם, אבל לא פחות קיצוניים במטרות שהם הציבו לעצמם. אז זה המקרו, לב... כן? זה המקרו. זה המקרו, אבל ישנו עוד דבר. הם רצו לנצל את החולשה. הם מזהים חולשה בישראל. והם אומרים, עד עכשיו ספגנו וספגנו וספגנו אה, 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 ולא הגבנו כי לא רצינו להיכנס למלחמה עם ישראל. פה יש לנו הזדמנות, ישראל חלשה ומלחמה תחליש אותה עוד יותר. היא גם מסובכת במלחמה בעזה, היא מסובכת במלחמה בצפון. זה הזמן להכות בישראל, מפני שישראל, גם המאמץ הצבאי שלה מפוצל. וגם הציבור, אה, אה, יש בו מחלוקת נוראית, פוליטית וחברתית, והם חשבו שזו הזדמנות. וההזדמנות היא חלק מהמכות, מלחמת ההתשה שהאסלאם מכה בישראל על מנת להחליש ולאט לאט, לאט לגרום ליהודים אה, אה, לחזור לאירופה. כן, היו לי כמה רגעים כאלה. אז אחרי כל מה שתיארת, רשימת היעדים הזו, כן, אפשר זה להגיד... זה היעדים האסטרטגיים כן, של כן. האיראנים. היעדים הטקטיים נבחרו יותר בקפידה ויותר בזהירות. הם לא רצו לפגוע באזרחים. כי האיראנים, בהיגיון שלהם, אתה לא פוגע במשהו אצלך נקודת תורפה. למשל, אסדות הגז והנפט, הם לא מטרה בשביל האיראנים. מדוע? מפני שהם יודעים שזה הדבר הכי פגיע אצלם, שדות הנפט והגז, שבלעדיהם אין כלכלה באיראן, אין, אין, אין כסף לקנות לחם. אז ברור לגמרי שהם לא יעשו את זה. יכול מאוד להיות שהם גם ניסו לפגוע בדימונה. אני לא בטוח שזאת הייתה הכוונה, אולי הם התכוונו לאיים עליה, אבל הם, הם לא התכוונו לפגוע ממש, מפני שגם זה אצלהם נקודה רגישה. ולכן הם החליטו ב לפי העיקרון התנ"כי העתיק. שתקף עדיין במזרח התיכון, עין תחת עין. כלומר, אתם פגעתם לנו באנשי צבא מהדבי מה הזה, איש משמרות המהפכה, ו ותזכרי, בדצמבר-ינואר אה, מיוחס לישראל חיסול של שמונה בכירים במשמרות המהפכה בסוריה. ו ו ו ועכשיו, עוד שבעה. זאת אומרת, זה, זה כבר מעשי, ועוד עשיתם את זה על יד הקונסוליה של... על יד השגרות שלנו, על יד הקונסוליה שלנו בדמשק. זה בכלל נוראי, אבל אז אנחנו נגיב באותו דבר על צבא במקומות שהם לא המרכז שלנו. אם היינו פוגעים בטהרן, אז... אז היו פוגעים כן. בתל אביב או בירושלים. כן. אבל... בואו ננסה בעצם להבין, האם היה כאן כישלון איראני? כי בכל זאת הם הוציאו לפועל את אותה פעולה, אבל העובדה שאנחנו הצלחנו הגנתית, אנחנו ובנות בריתנו, להוריד את מרבית המתקפה... לא ה... מרבית, 99 אחוז, זה אחוז. לא מרבית. כן, כן. זה, זה כישלון לא... מזהיר שלהם? זה, זה, זה לא כישלון, זה תבוסה. במונחים צבאיים אתה מודד הצלחה, כישלון, תבוסה וניצחון, במונחים מאוד פיזיים. וכשאתה משגר, אני גם אסביר לך מה הם עשו. הם ניסו באמצעות המספרים העצומים. לא היה מתקפת נחילי כטב"מים ונחילי טילי שיות בהיקף גדול כזה בהיסטוריה הצבאית בכלל, אני מתכוון בעת ובעונה אחת. באוקראינה, למשל, הרוסים משגרים, כבר ראינו מתקפות של 50 כטב"מים, אגב, איראנים, שהד 136, ש, שהאיראנים, שהרוסים שיגרו על אוקראינה, אבל 170 ו-30 טילי שיוט. ובמשולב הם גם ירו 120 טילים בליסטיים. כל זה במתקפה אחת נועד, נועד לעשות דבר אחד, לגרום למערכת ההגנה האווירית הישראלית, כולל מטוסי חיל האוויר שפטרלו באוויר, לאי-ספיקה. Mm -hmm. למצב שהם לא יכולים להתמודד עם, עם המספרים, רק עם, עם המספרים. ואני מניח שהם אמרו, אוקיי, יורידו לנו 90 כטב"מים, 20 יחדרו, 20 יפגעו מספיק לנו. אבל זה לא קרה. לא קרה, ולכן זה תבוסה. גם בקרב הגנה אנחנו צריכים להתחיל להבין שיש, הבאנו את זה בצורה נוראה ב... בשבעה באוקטובר השנה. שיש קרב הגנה ויש קרב התקפה, ואתה יכול להפסיד בקרב ההגנה ולהפסיד בקרב ההתקפה, או להצליח בקרב ההגנה ולהצליח בקרב ההתקפה. מה שקרה בלילה שבין שבת לראשון האחרון היה תבוסה איראנית. חד משמעית. לא, <לא> להתרשם ממחיאות הכפיים בפרלמנט האיראני. הם, הם יכולים, יכולים למחוא כפיים, הם גם פרסמו שריפה שכאילו הייתה בישראל, כשזה צילומים משריפה בטקסס. הם, כן, הם, הם יעשו, מפני שבניגוד לנו, שאנחנו אה, כיהודים תמיד מחפשים את האשמה בעצמנו. אנחנו גם מחמירים עם עצמנו ועם עם אנשינו אה, מעל ומעבר למה שמגיע לנו. אצלהם זה הפוך. הם תמיד הקורבנות, גם כשהם התוקפים, והם תמיד המנצחים, גם כשהם מפסידים. אז גם הגנה בעיניך היא יכולה להיות אה, הצלחה מזהרת? כלומר, במובן הזה שהיא... שהיא מזה. במובן מסוים אקטיבית, פרואקטיבית, והיא לא נחשבת כן. פסיבית? אני, אני אגב לא חושב שפסיביות, אם היא משרתת את המטרה שאני חותר אליה, היא לא פסולה. פסיביות היא טובה כמו אקטיביות, בלבד שבמבחן התוצאה היא מביאה לי את ההישג הנדרש. ולכן גם אני... אני טוען, כמו, יש לא מעטים במערכת הביטחון בישראל שמתחילים לדבר על הגנה מונעת. כמו שיש מתקפה מונעת, ש, שברגע שאתה תוקף את המתקפה מונעת על האויב, אתה מונע ממנו לממש את התוכניות ולהביא לידי מיצוי את היכולות שלו. יכול להיות שזה מה שקרה כאן, כלומר. והגנה מונעת, יש סיכויים. טובים מאוד, שתבוסה כל כך נחרצת וניצחון כל כך נחרץ של הברית הישראלית-אמריקנית מהווה הגנה מונעת באמצעים הגנתיים. אתה אומר ברית ישראלית-אמריקנית לא הייתה כאן ברית הגנה אזורית דה פקטו? לא, לא, לא. לא הייתה פה ברית הגנה אזורית, אפילו לא דה פקטו, מפני שמי שהיה אחראי... על ההגנה הקדמית, זאת הייתה חלוקת העבודה. היו האמריקאים. הם הביאו את הבריטים, הם uh, דאגו לתאומים עם כל מיני גורמים אזוריים. אנחנו uh, התמקדנו בהגנה, מה שנקרא... בחצרנו. במעגל mm. הפנימי. וחוץ מבהיבט אחד, הטילים הבליסטיים. הטילים הבליסטיים, האמריקאים לא התעסקו איתם. כמעט, כמעט. הטילים הבליסטיים, מערכות החץ ו... שתיים וחץ שלוש, הם עשו את העבודה. בכלל, כדאי שהציבור ידע, את העבודה עשו שני גורמים בעיקר. חיל אוויר, מטוסי הקרב, זאת אומרת, ומערכות החץ. ומה ההבדל? ההבדל הוא שטיל בליסטי מאיראן, כשהוא מגיע לאזור של ישראל, הוא כבר במהירות של פי חמש ממהירות הכל לפי פרסומים זרים, כיפת ברזל לא אמור ליירט דברים שבאים במהירויות כאלו. אפילו לא שרביט קסמים המערכת שמעליו. או הפטריוט, או היהלום, כמו שאנחנו קוראים לו. אני, למשל, עד עכשיו לא מבין איך יש לנו כמות די מוגבלת של מטוסי F-35, ואתה צריך לח... שהם, יש להם אמצעים שמסוגלים לגלות כטב"מים, שהם כלים קטנים שטסים לאט, ו וזה, ולא כל מק"ם מגלה אותם, לא כל מק"ם של מטוס מגלה אותם. בטח לא המכ"מים הישנים. זה. אני לא מבין איך הם יירטו כמויות כאלו של, של כתב"מים. ועוד לא חצה כתב"ם או טילשיות, טילשיות זה בכלל. זה איזה מין צינור מעופף, קרוב לאדמה, לאט, במהירות תת-קולית. גם הכתב"ם תת-קולי, אבל גם זה תת-קולי. למצוא את זה, רק לראות את זה, ו, ועוד להשמיד אותו, זה... זה לא דבר טריוויאלי, וזה קרה, וזה קרה במספרים מוחלטים. לא חצו, לא כתב"ם ולא טילשות. חצו בקושי מתוך 120 טילים בליסטיים ששוגרו מאיראן, מדג... מ... מ... אני כבר שכחתי את ה... מחי בר שקן, זה שמטיל, הגיעו משהו כמו ארבעה. לשטח ישראל חצו את ה... כן. אנחנו מנהלים כבר זמן רב עם חיזבאללה איזשהו עימות ברף יחסית מתון ומדוד, וכאן היה חשש שחיזבאללה כשלוח של איראן כן יעלו את רף הלחימה. זה לא קרה. אני חושב שבצה"ל ידעו שחיזבאללה יהיה מעורב, אבל לא ברף הגבוה, לא ברף העצים. אלא יס, ית, יתרום את חלקו, וזה גם מה שחיזבאללה עשה. אם תזכרי, בליל שבת, בליל ש, בלילה, בליל שישי, הם ירו 50, הם אמרו חמישים אנחנו ספרנו ארבעים רקטות לישראל, ושני כטב"מים הגיעו אתמול, הם שיגרו עוד פעם כטב"מים לשטח ישראל, פצעו... קשה איש כיתת כוננות באזור חניתה, זאת אומרת, הם מילאו את חלקם, אבל לא היו בפרונט, ובכוונת מכוון האיראנים שומרים את חיזבאללה ליום שבו איראן תותקף. על מתקני הגרעין שלה. דיברת <דיב> על, ה... בוא נגיד, ההגנה המשמעותית שישראל נתנה, אבל צריך גם להגיד את חלקם של האמריקאים ושל הבריטים, ובעיקר ארצות הברית. מה... בוא, בוא תגיד לנו בדיוק איזה חלק ארצות הברית לקחה. אני... ומה היה נדרש לפחות מבעלות מהבר... הברית האחרות, כמו ירדן, האם בעצם ירדן uh, כולם מברכים... ירדן היא לא בעלת ברית. ירדן היא מדינה שיש לנו, איתם, שיש לנו איתה יחסים דיפלומטיים ויחסים נורמליים כביכול. ירדן היא לא בברית של... אז בוא תמפה לנו במזרח התיכון, מי היה איתנו בדרך כזו או אחרת. האמריקאי. בראש ובראשונה הממשל האמריקאי של ארה״ב. למה אני אומר הממשל? מפני שהאיראנים כבר תכננו לתקוף אותנו בשבוע שעבר. שעבר. הם חזרו בהם מתוכניתם, כשהאמריקא... כשכל הממשל של ביידן, מביידן דרומה, יצאו בהכרזות פומביות, פחות או יותר, בסוף הוא גם אמר את זה ב... בסוף השבוע, Don't. אמרו להם Don't, אז האיראנים אמרו, בסדר, בסדר, נחשוב עוד פעם. אז הם חשבו עוד פעם והחליטו לתקוף. עכשיו, <ה> חלוקת העבודה עם האמריקאים הייתה כזו שהיא לא נעשתה בשום מלחמה אחרת. האמריקאים עזרו לנו במלחמת המפרץ, נגיד, ב-91'. הם שלחו לפה פטריוט שלא יירטו אלא גרמו יותר נזק, לא, לא חשוב, אבל הם באו לעזור לנו. היו שיתופי פעולה גם לאחרונה עם ה... צי האמריקאי סביב נושא קבוצת המשחטות סביב נושא את המטוסים דווייט אייזנהאואר שמשייטים בים האדום ומונעים ועושים, אז יש שיתוף פעולה, אבל שיתוף הפעולה היה, כמו שאת אומרת, הוא היה יותר הצהרתי. ו... לא, האמת היא שאני לוקח את ה... זה, הוא לא היה צרתי, אלא היה גם שיתוף פעולה מעשי כשהם ירתו... אה, כן, וטילי שיוט של החות'ים וכן, של, אה, כן, וכן כן. הלאה בתימן. אבל יציאה ביחד למבצע צבאי גדול שאתה צריך לתאם, אני עובד פה ואתה עובד פה, ואתה מיירט פה ואני מיירט, זה לא היה אף פעם. והאמריקאים לא רק דיברו, אלא כשזה הגיע למעבר מהמישור ההצהרתי, למישור המעשי הצבאי, הם שלחו לפה את הגנרל קורילה, מפקד פיקוד מרכז האמריקאי, ש... אצל האמריקאים, פיקוד מרכז זה לא יהודה ושומרון. כן, כן, זה סנטקום. זה סנטקום, וזה משתרע מנדמה לי אפגניסטן ועד פחות או יותר קפריסין. כן, אז אז אולי קפריסין שייכת לפיקוד אירופה, אבל אני, אני מקווה שאני לא טועה, אבל הממדים ברורים. אז הם שלחו כן. לפה את מפקד סנטקום, הוא ישב עם הרמטכ"ל. הרצי הלוי, על ה... מה שנקרא, על התוכניות, על הדפאות, הם החליטו, אני עושה ככה ואתה עושה ככה, אם אני עושה ככה, מה אתה עושה, ו ו והתכנון הזה יצא לפועל, והתכנון הזה היה מוצלח מאין כמוהו. אבל הוזכרו גם כמה מדינות אחרות במזרח התיכון. לא, דובר על ירדן, יר ללא שום ספק. סנטקום הרי אחראית גם על המפרץ הפרסי. אז מן הסתם, בסנטקום מקבלים את האינפוט מהמק"מים שיש אה, לסנטקום, שיש לאמריקאים ב, אפילו בקטאר, אפילו באיחוד האמירויות, בערב הסעודית, אה, בטח בירדן, בטח בסוריה. כלומר, ברגע שאמרת סנטקום, היא חלק מהכוח המבצע, חלק מהכוח ה הלוחם. כלומר, זה לא טובה לישראלים, אלא זה מחויבות לאמריקנים. כן, זה האמריקאים, זה, זה, okay. זה הפרק האמריקאי ב בסיפור הזה. וגם ירדן, לירדן יותר קל, מה שנקרא, ל ל לפעול יחד עם האמריקאים. אגב, לירדן יש... אפשר לקרוא לזה תירוץ מסוים, מצוין, לפעול. מדוע? מפני שהכתבמים האלו שאיראן שלחה ועברו בשטחה, זה הפרה ברורה של הריבונות של ירדן. זה, זה, זה פגיעה במ, במ, במרחב האווירי של ירדן, שזה לפי כל חוק בינלאומי אה, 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 כמו התקפה. ולכן, אז ולכן, אה. ולכן השיתוף עם האמריקאים הביא לנו, את אמרת, דה פקטו, מעין מערך הגנה, לא ברית, מערך הגנה שהשתרע מחופי אה, המפרץ הפרסי ועד אה, לטורקיה. ומה שאמרת עכשיו יהיה מאוד משמעותי למה שנדבר עליו עכשיו. על מה הלאה? אתה מאמין להודעה האיראנית דרך הנציג באו"ם שמבחינתם האירוע יסתיים? בטח. בטח. מפני שהם מאוד חוששים עכשיו מתגובה שלנו. הם, בהיגיון שלהם, הם עושים את אותו, אותן שגיאות שאנחנו עושים. הם חושבים שאנחנו חושבים כמוהם. והם אומרים, אה... עכשיו אנחנו עשינו דבר כזה, ישראל תגיב. אם ישראל תגיב, אז אנחנו כבר החלנו תגובה לתגובה, על התגובה הישראלית. אה, כן, זה, זה בעיניי אמין, והם יבצעו את זה. כל העניין הוא שהם יודעים והם לא רוצים מלחמה אזורית. ולכן הם גם אומרים במפורש, די, די, מבחינתנו. ד... אנחנו את שלנו עשינו, אנחנו לא רוצים מלחמה אזורית. אז בואו אני ואתה נשב לרגע דמיונית בבור, ונתרחש את כל שלושת האפשרויות תגובה המשמעותיות. תגובה משמעותית, חזקה, תגובה מדודה. של ישראל. של ישראל ומדיניות הבלגה שישראל יכולה לנקוט בה. ויש עוד אפשרות רביעית. איזו? והיא תגובה כושלת. Mm. תגובה שלנו. אני לא רוצה לפתוח עם זה, כי זו תגובה שלנו שמתכוונת להיות או עוצמתית או, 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 או מדודה, ולא נצליח. אז בואו נדבר עליה עוד מעט. בואו נדבר על היתרונות והחסרונות של תגובה אגרסיבית. אני אגיד לך מה טוענים אלה שתומכים בה, ואתה כבר כן. שומע את הפוליטיקאים כן. שתומכים בה. כן. אולי מנענו מוות של המון אנשים כאשר השתמשנו בהגנה האווירית הזו. אבל אם אנחנו לא נגיב, אנחנו נשלם בעתיד. ראה מקרה שבעה באוקטובר. הה... הנקודה היא כזאת, שאתה לא יכול לחשוב רק במונחים של דו-צדדי. אתה מול איראן. אתה לא לבד מול איראן בזירה. אתה יחד עם האמריקאים. והאמריקאים לא רוצים מלחמה אזורית. ורוב הסיכויים שאם תיתן, אם תגיב תגובה עוצמתית, איראן תגיב, כמו ששאלת בהתחלה ואמרתי לך. ואם, ואם אתה, אפילו אם תפעל בצורה מדודה, גם אז איראן תגיב בצורה עוצמתית. ורוב הסיכויים שאם תגיב בכלל, מיד יש, יש סוגים שונים של תגובה. יש תגובות שאתה אומר, אני מחכה, אני ממתין לשעת כושר, והם עשו לי מין התקפה כזאת? מי אמר שאני צריך לעשות עליהם מין התקפה אז כזאת? אז תכף נלך ליתרונות של זה, אבל אתה צריך להתייחס גם לזה. נניח ויש את השיקול אבל, האמריקני, אבל, אבל מה לגבי מדיניות ההרתעה הישראלית? מדיניות ההרתעה הישראלית היא התחזקה מאוד בעקבות... התבוסה שהאיראנים נחלו, מפני שהאיראנים ראו ככה, א', הם לא הפתיעו את ישראל, ב', הם ראו שהם לא מצליחים. הם ניסו להרוות את המערכות הישראליות, אז האמריקאים עזרו לישראל להתגבר גם על הבעיה הכמותית. והאמריקאים זה לא, זה, זה לא מדינה חסרת משאבים. אם יצטרכו בעתיד, אז יהיה עוד. וחוץ מזה, אנחנו גם נפיק לקחים ו... ונבנה כוח עוד הרבה יותר רצים וכן הלאה. כלומר, האיראנים ראו פה שיש מדינה שיש לה עליונות מודיעינית, עליונות טכנולוגית ועליונות אווירית. מה... אז, אז מה צריך יותר מזה להרתעה? זאת אומרת שהם ידעו שאנחנו גם יודעים להרביץ על הראש, זה הם רואים בעזה. הם רואים את התמונות בעזה מה... והם, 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 והם מבינים את העניין. עכשיו אני אגיד לך מה השיקולים האחרים. השיקול הכי חשוב הוא לשמר את הבריטים האמריקאים. לגרום לזה שהבריטים האמריקאים תהפוך... אה, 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 תחזור מהמקום המעורער שהיא הייתה בו בזמן האחרון, בגלל ההתנגשויות התכופות בין, בין נתניהו לבין הנשיא ביידן, ואנחנו נחזיר לעצמנו את הלגיטימציה. אבל אפשר דיס... ללכת על תגובה מדודה, שמצד אחד לא תגרור מלחמה אזורית, ומהצד השני היא תהיה כואבת. אבל יש לתגובה מדודה סכנה שהיא גם תיכשל. ואז הרסת לעצמך את כל ההרתעה שהשגת פה. עדיף לך. זה כמו במשחק פוקר. הקלפים כולם שלך. קום מהשולחן, את הכסף תספור במדרגות. תעשה אקזיט. אז אם אני מבינה מדבריך, אנחנו הולכים לתרחיש הבא, תרחיש ההבלגה. מבחינתך. את קוראת לזה הבלגה. נשיא, אה, אה, המנהיג העליון האיראני חמנאי נתן לזה שם יותר טוב. הוא קרא לזה סבלנות אסטרטגית. Mm. הוא בפירוש אמר למנ... לראשי צבאו לגלות סבלנות אסטרטגית, והוא צדק. הרעייה, כשהם לא גילו סבלנות אסטרטגית, אז... חטפו. Mm -hmm. ולכן, כשאתה בוחן את כל האפשרויות, לא היה נזק במדינת ישראל, האיראנים הובסו בצורה ניצחת, ישראל הוכיחה שיש לה יכולות מדהימות בתחומי ההגנה ושארצות הברית איתה, מה אנחנו צריכים יותר? אנחנו צריכים גם, צריך לזכור, יש לנו עוד מלחמה לנהל. יש לנו מלחמה בדרום שלא נגמרה בעזה, שאנחנו עוד לא יודעים איך לסיים אותה, כי נתניהו לא אומר מה יהיה היום שאחרי, מי יחליף את חמאס בשלטון האזרחי, ויש לנו עוד מלחמה בצפון, שאנחנו עוד לא יודעים לגמור אז אותה. אז למה, ואני לא רוצה לערבב אותך בפוליטיקה, הזדרזו בכירים כבר להגיד ולהוציא הודעות שישראל תגיב? תראי, יש לנו זן של בכירים בשלטון. שהפה שלהם יותר מהיר מה... המחשבה מה... כזאת. מהכישורים <laughs> הקוגניטיביים שעומדים לרשותם. בחרת מילים. <laughs> בחרתי מילים, ו... וזה גם לא עניין של... רק של כישורים קוגניטיביים, אלא הם אנשים שמטבעם הם פועלים מהבטן. הוא נתן לי מכה, אני חייב להחזיר לו. זה שההוא שוכב בבית חולים מדמם כי הוא נתן לי מכה ו ו והיד שלו נשברה, זה לא חשוב. אז לסיכום, מניסיונך ארוך השנים, אתה חושב שצריך ללכת על מדיניות של בעצם, נקרא לזה, שקט אסטרטגי? אני חושב שצריך בהחלט לשקול תגובה. בתנאי שהיא תשרת את המטרה. לדוגמה, אם אתה מגיב, ותוך כדי התגובה הזאת, אתה, סתם אני אומר, פגעת ביכולות איראן לייצר פצצה גרעינית? בהחלט כן. אם אתה פגעת ביכולות אחרות, אני לא רוצה לפרט, של איראן, ותוך כדי תגובה, וזה משרת מטרה, כן, אבל את זה צריך להכין בשקט. תגובות, מבצעי תגובה מהסוג הזה, דורשים זמן רב, הכנה מראש וחשאיות בביצוע, והפתעה, כדי שזה יהיה מוצלח, והפתעה. עכשיו, אם אתה יכול להבטיח את כל הדברים האלו, ולהבטיח באמת, כולל התייעצות עם האמריקנים, שלא תהיה, תגובה האזור... שלא תהיה מלחמה אזורית, בהחלט, כן, אבל תשקול את המנעד הרחב של כל השיקולים שהיו, שלא בטוח שעמדו לפני אלה שהחליטו להרוג את מהדבי ליד הקונסוליה האיראנית בדמשק. כשאתה מדבר על המחיר, המחיר הוא גם הבריטים האמריקנים, גם יכול להיות אופציה לכישלון, אבל יכול להיות שזה גם ישפיע אפילו על סינואר ועזה? זה יכול להשפיע על סינואר ועזה, אם כי אה, בשוליים. לדעתי סינואר תולה המון תקוות במלחמה אזורית, אבל את האמת הוא תולה יותר תקוות בביידן שיעצור את, את ישראל. מאשר במלחמה אזורית שכל הערבים, הם כבר הבינו, ש... ו... וגם מה... ממה שקרה ב... בלילה שבין ש... שבת לראשון, ש... שגם אם כל תהיה התלכדות הזירות, ישראל לא, לא תנוצח. מה, שמד... מה שמניע את סינואר לדעתי, כעת, ב... בהקשר של החטופים, זה דבר אחד, זה שרידותו של חמאס בראשות סינואר בעזה. זה הדבר העיקרי שמניע אותו. ומה וה... שקרה בין איראן לישראל משפיע קצת, אבל לא בצורה מכרעת. אז למדנו מונח חדש היום לגבי העוצמה. דווקא של, של השקט, וצריך לשקול את זה. רון בן ישי, תודה רבה לך. תודה רבה לך.